שלום לכם צופים יקרים, ברוכים הבאים ל-PC Runners. זה סרטון שאני אראה לכם מה אנחנו נעשה, שאני לא אראה, אני אדבר איתכם על מה נעשה בדרך כלל בסרטונים. וכן, יאללה. אנחנו בדרך כלל נעשה סרטונים של מיינקראפט, בעיקר. אנחנו רוצים גם שנשחק ביחד עם הצופים. אנחנו לא רוצים לשחק לבד. זה... כן, לשחק... אתם יודעים שלשחק לבד זה פחות כיף לרוב השחקנים. אני למשל לא אוהב לשחק לבד. שנשחק ב... מי שמכיר מכם פורטל, אני עכשיו התחלתי לשחק בזה, אני אולי בקרוב אעשה סרטונים על זה. כן, יש עוד מישהו שאמור לסלם איתנו, אבל הוא לא יכל עכשיו. כן, זה בעיקר מה שאנחנו נשחק. יאללה, לייק, סאב, קומנט, יאללה ביי.